בבקשה. טוב, שלום לכולם. אני רוצה להודיע הודעה שבקרוב אנחנו הולכים לעבוד על תוכנית של אומנות. התוכנית הזאת תהיה תוכנית שאני קורא לה אומן נולד. אני רוצה לחשוף אומנים מכל מיני תחומים, גם מציור, גם מתכשיטים, לא יודע, אפילו אנשים שפסלים בחול, זה גם לא. לעשות משהו שיראה אומנות. כי אומנות זה דבר שאנשים שנים לוקח להם להגיע לאיזו רמה מסוימת, ולצערנו הם לא מקבלים את הבמה המגיעה להם. אז תכינו את הפופקורן, ורונה מחפודה הולך לעשות תוכנית בקרוב, ואני מאוד מקווה שהיא תצליח. כסף, אני לא יודע אם יצא לי מזה, עשיתי הרבה דברים ולא יצא לי פה כסף, אני לא יודע, אולי אנשים מעניין אותם האח הגדול, מעניין אותם גב האומה. חבל שאנחנו חיים בתרבות של אלימות, אני כבר חושב שהתרבות הזאת צריכה לעבור מהעולם, כולנו פה זמניים, אף אחד לא יותר טוב מאף אחד, ולאף אחד לא מגיע יותר מאף אחד, אפילו אם יש לו כסף, או שרים בגודל של בניין Empire State Building בארצות הברית. אז תכינו את הפופקורן, ואני גאה להציג את התוכנית הבאה והמיזם החדש של רונן מחפודה, אומן נולד. תבוא, יהיה שמח.